שם הריקוד תל אביב כמו פריז, שרים אתניקס, ריקוד שלנו, הילד ודרור בוקאי. מתחילים על קו המעגל, פנים לכיוון המעגל, הצידה לפנים, הצידה לאחור. צ'אצ'ה וסיכול. מכאן ברגל הפנימית, סיבוב פנימה בשני צעדים, סיבוב פנימה, צ'אצ'ה, סיכול, סובב את הבת, אחד, שתיים. מכאן הבת, יש מתיחה, נעלה נעלה, הבת נכנסת, הבת יוצא, הבן יוצא, מתיחה, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, מכאן הבת בפנים, הבן בחוץ, משקל, מתיחה, החלפה. והחלק חוזר שוב, מההתחלה, הצידה לפנים, הצידה לפנים, הצידה לאחור, צ'אצ'ה, צ'ה, סיכול, סיבוב, צ'אצ'ה, סיכול, סובב את הבת, מתיחה, נעלה, אחד, שתיים, שלוש, משקל, מתיחה, החלפה. מכאן קטע מעבר, הבן בפנים, הבת בחוץ, פנים אל פנים, צעדות ימניות מהירות, אחד, שתיים, שלוש, אחד, שתיים, שלוש, ציר, הבת עושה חצי סיבוב פונה החוצה, הבן עושה שהייה על רגל שמאל, מכאן ממשיכים אותם צעדים, שתי צעדות ימניות מהירות, אחד, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שוב הבת עושה ציר על שמאל ופונה ימינה. הבת פונה למרכז, הבן פונה החוצה, מחליפים ידיים, שמאל לשמאל ונכנסים, אחד, שתיים, עלייה, חוזרים חזרה, מכאן מתיחה, מתיחה, סיבוב יחד, יחד, סובב את הבת. שוב את הקטע מאבק, מהתימניות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ציר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ציר, הבת נכנסת אפ, חזרה, מתיחה, ביחד, ביחד, סובב את הבת. קטע שני ואחרון, פנים אל פנים, הבן בפנים הבת בחוץ, עלייה, סיכול לאחור, לפנים, צ'אצ'ה צ'ה. בצ'אצ'ה הבת מסתובבת שמאלה, אנחנו כרגע פונים אל קו המעגל, נפרדים באותם צעדים, עלייה, אחורה, קדימה, צ'אצ'ה רבע סיבוב, פונים אחד על השני, מתקרבים בשני צעדים איטיים, הבת בימין הבן בשמאל, מתקרבים, מתקרבים אל הבת, אל הבן, סיבוב, מתיחה, למבדה, חצי סיבוב, הבת כעת בפנים, הצעד חוזר שוב, עלייה, סיכול לאחור, לפנים, צ'אצ'ה צ'ה, עלייה, לאחור, לפנים, צ'אצ'ה הולכים לאט, לאט, אל הבת, אל הבן, סיבוב, מתיחה, למבדה, למבדה. קטע המעבר חוזר שוב בסוף הריקוד, כמעט זהה לקטע המעבר הקודם, תימניות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ציר, 1, 2, 3, שוב ציר, הבת נכנסת, 1, 2, 3. זה הסוף של הקטע המעבר, והריקוד מתחיל מההתחלה. Set up food.